בחברה הערבית המסורתית קיימות נישואין של נשים בעלות אינטליגנציה תקינה עם גברים בעלי מוגבלויות שכליות. לפי הערכה, נישואין כאלה הם תופעה שכיחה, אף כי אין לנו סטטיסטיקה מדויקת על התופעה. במקרים רבים במשפחות כאלה עולות מורכבויות שונות ולפעמים אף בעיות קשות. אלו יכולות להיות קשורות ליחסים בין בני הזוג, לחוויה של האישה במערכת יחסים כזאת ולהשלכות שיש למבנה משפחה כזה על הילדים. המחקר שלי הוא מחקר שני על הנושא. אחרי שבשנת 2008 פרסמה אלהם עזרי זידן את מחקרה, שבו ראיינה קבוצה של האנשים עצמן. בהמשך לכך, במחקר שלי ראיינתי קבוצה של 12 עובדים סוציאליים ונציגי הקהילה הערבית, שמגישים סיוע מקצועי למשפחות האלה. מטרתנו במחקר הייתה להתרשם מתפיסתם של המראיינים את התופעה. מהממצאים עלו שתי מסקנות חשובות. ראשית, אין ספק שמבנה נישואין כזה יכול להיות מורכב ולעורר הרבה שאלות. שנית, שהיום הממסד וגם הקהילה המקצועית המסייעת לא מייחסים לתופעה הזאת את מלוא כובד המשקל שראוי לתגבר את מערך הסיוע הספציפי למשפחות המדוברות. המשמעות המעשית של המסקנות האלה היא שנחוץ, ראשית, להעמיק את חקר התופעה ולאפיין אותה. שנית, להקצות משאבים ולהקים ולקיים מסגרות שבהן, א', תינתן הכשרה ספציפית לאנשי המקצוע בתחום הזה. ב', יאותרו בעיות שעולות במשפחה כאלה גם כשהמשפחה עצמה לא בונה לקבל סיוע. ג', ינתן סיוע ממוקד ספציפית למשפחות הללו במקרים שהן זקוקות לכך.